נמצאת איתנו חברת הכנסת, ולדעתי גם חברת דמוקרטיבי, אמילי מואטי, שלום. נכון, חברה גאה ודמוקרטיבי. מה שלומך היום? נהדר, מה שלומך? את מגיעה עכשיו מהמליאה, היו שם נאומים סוערים, זה דיון ב-40 חתומות. של ראש הממשלה, כן, והיה מעולה. אז אנחנו היינו פה בשידור, ככה, מה, תספרי לנו מה, מה היו עיקרי הדברים? חכם כרגיל, מאחד, אמיץ, אחלה ראש ממשלה. אם היו אומרים לי לפני חצי שנה, או שנה, אמילי מואטי תהיה מעריצה של נפתלי בנט, יושב ראש מועצת... ישראל, ישראל. קודם כל, זה שאני אישה ואני אומרת על מישהו דברים טובים, זה לא הופך אותי למעריצה כפרה. אוקיי? נכון? אני לא חושב שהיה פה איזה... לא, לא, סליחה. מעריצה זה נורא מקטין. אני מעריכה אותו, אני חושבת שהוא אמיץ. זה לא אומר שאני מעריצה אותו. האנשים שאני מעריצה הם סופרים והם בדרך כלל מתים. אני כמובן... לצערי. אני כמובן מתכוון לעניין הפוליטי, בכל זאת, אתם אנשי שמאל, הוא... קודם כל, הוא לא הפך להיות איש שמאל, ואני לא הפכתי להיות אשת ימין, תודה לאל. גם אין ממש סכנה שזה יקרה. אבל אתה יודע, יש רגעים שאתה לא יכול שלא להעריך אומץ לב של בן אדם. באמת, לעשות את המעשה שעל ציר הזמן ההיסטורי הוא המעשה הנכון, כן, זה ראוי להערכה. ואולי בעצם זה ניצול של סיטואציה, שבסוף הוא כאיש ימין של מפלגה... תקשורת. רגע, אני אשלים את השאלה שלי ברשותך, חברת הכנסת מואטי. הוא כאיש ימין, היא מפלגה קטנה יחסית, מקבל את רשות הממשלה, ומקבל לצד זה, במקום לקבל איזשהו משקל כבד של מפלגות שמאל שחובטות בו ורוצות להטות את הכף לכיוונם, הוא בסוף מקבל את בסיס התמיכה שלו מאנשי השמאל. קודם כל, אני לא חושבת שיש לו בסיס תמיכה בשמאל. אני לא חושבת שאנשי שמאל יתמכו או תומכים בימינה. אני גם לא חושבת שזה מהלך ציני. אני באמת חושבת שזה היה הדבר הנכון לעשות בתקופה הזאת. אגב, הלוואי שזה היה אחרת. הלוואי שמפלגת העבודה הייתה מקבלת 20 מנדטים ומרב מיכאל הייתה הופכת להיות ראש ממשלה. זה לא קרה לצערי, וזה הדבר הנכון לעשות. אתה יודע, כשהרכיבו את הממשלה הזאת, אני אמרתי לעצמי, כאבי בטן, נבלה הרבה רוק. היום אני חושבת שזה הדבר הנכון לעשות. אם היית אומר לי שאני אחלוק את מקום ממש צמוד למתן כהנה במליאה, הייתי חושבת שאתה צוחק עליי, שלקחת משהו, ששתית יותר מדי או שאלים יודע מה. והנה זה קורה, אנחנו יושבים זה לצד זו, וזה נהדר. אולי דווקא סופרים מסוגלים ככה להראות סיטואציות סוריאליסטיות. האמת. בוא נדבר קצת על הנושאים הבוערים של היום ברשותך. בוא נדבר רגע על חוק הלאום. למעשה, הקואליציה הזו חיה את חייה מזה שנה, והנה לפתע ביום בהיר קם שר האוצר אביגדור ליברמן, שלא ידוע כאיזה איש אוהד זכויות אדם ככה מפורסם, ופותח את הנושא אולי הכי אקוטי פה, שזה חוק הלאום. וכמובן ישר יתר המפלגות, מלבד המפלגות הימניות, מצטרפות. מה את חושבת על זה? אני חושבת שחוק הלאום הוא חוק מיותר. אני חושבת ש... זאת אומרת, לחשוב על לתקן אותו ולהתפלפל מבחינתי, לבטל אותו, אבל אם הוא יעבור כתיקון ואו אם יציעו את מגילת העצמאות כהצעת חוק, אני כמובן אתמוך. אני אתמוך גם בתיקון של חוק הלאום, אבל מבחינתי, מחר בבוקר אפשר לבטל אותו. הסתדרנו 70 שנה בלעדיו, אנחנו יכולים להסתדר עוד 70 שנה בנחת בלעדיו. אומרים לך אנשי הימין, אנחנו רוצים, אנחנו מדינה יהודית, מדינת לאום, החוק הזה לא פוגע בזכויות פרט של מישהו, הוא לא, הוא בסך הכל מגדיר את המקום אומרת, שלנו כאן. אני אומרת שכשאתה מספיק בטוח בזהות שלך, אתה לא צריך כל מיני חוקים מוזרים. זה כמו שמחר בבוקר, לא יודעת מה, אני אחליט לחוקק שאתה חייב לאהוב את האישה שהתחתנת איתה. זה פועל יוצא של הנישואים ביניכם, זה פועל יוצא של הקשר. גם אהבת מולדת, גם השפה העברית, גם מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, זה פועל יוצא מהנוכחות שלנו כאן ומהמאבק על הארץ. אני לא צריכה את זה כתוב בחוק, אני יודעת את זה, נולדתי ככה. אוקיי, אנחנו קודם גם התראינו בישיבת הסיעה, מדי יום שני ישיבות סיעה, אחד הנושאים, כן, אנחנו שמחים להתראות איתך עם חברת הכנסת מואטי במשכן. אחד הנושאים שעלו הוא כמובן קשור לחבר מפלגתך, השר עומר בר-לב, אירוע קשה של קורה ביום שישי, שבו בעצם הלוויה של עיתונאית אל-ג'זירה ככה פורצת באלימות משטרתית רבה, כמובן התמונות, התעודה בכל העולם, וקראנו ציוץ שלך שבו אולי בניגוד לאחרים את נותנת בו קריאה נוקבת שאומרת אין לנו בעיה של הסברה, יש בעיה עם המציאות.
האם את מרגישה שהתפקוד של משטרת ישראל, תפקוד אולי גם של ממשלת ישראל, או של בסוף זו האחריות הקולקטיבית הזו, הייתה טעות שצריך להודות בה, שגרמה לישראל נזק משמעותי בעולם ואולי מיותר? כמו שאמרתי, אני אשמח לחזור על זה, הסיפור של מדינת ישראל הוא לא סיפור של הסברה. הסיפור הוא הסכסוך הישראלי-פלסטיני. ועד שהוא לא ייפטר, ועד שלא תהיה כאן הנהגה שהיא מספיק אמיצה כדי להסתכל קדימה וכדי להגיד שחיי בנים קדושים יותר מאדמת אבות, ושצריך לעשות פשרות, ושאין דרך אחרת זולת הדרך המדינית, אנחנו עוד ניקלע להמון סיטואציות כאלה. בשביל מה? ואני אגיד לך משהו עכשיו, אולי זה לא הדבר הכי נכון להגיד את זה בראיון, אבל כשאני הייתי בבית קברות ביום הזיכרון האחרון, התקשיתי לעבור לשמחת יום העצמאות, ואני מרגישה, אתה יודע, כשאומרים לפוליטיקאי הדם של החיילים על הידיים שלך, אז בדרך כלל פוליטיקאי טוב מיד יתגונן, אבל אני מרגישה שיש לי אחריות על כל חייל שנפצע, ואני חוששת מאוד מאוד דם על הידיים שלנו. המעשה הכי אמיץ הוא לעשות צעדים מדיניים. הרי כולם יודעים, כולם יודעים, גם הימין וגם השמאל יודעים שזה בסוף ייגמר בהסדר מדיני. השאלה כמה זמן זה ייקח עד שזה יקרה. ואני מאוד חוששת שבזמן שזה ייקח, אנחנו נראה רשות פלסטינית מפורקת, אנחנו נראה את ארגון הטרור חמאס שולט שם, בגלל שבמשך שנים אבו מאזן הוחלש והחמאס התחזק, ולא יהיה לנו, באמת לא יהיה לנו עם מי לדבר. ואני מאוד מאוד חוששת מזה. אנחנו גם יודעים שמבחינה כלכלית הרשות הפלסטינית נמצאת במצב הכי קשה מאז הסכמי אוסלו, ויש הרבה ממה לחשוש. אז כמובן אני קוראת, אמשיך לקרוא, ואני מקווה שבעזרת השם זה יתממש למהלכים מדיניים. דברים משמעותיים ועמדה שצריכה להישמע. אני רוצה בכל זאת, כשאני מקשיב לך, ושזה בעצם נאמר במענה לשאלה על האירוע של יום שישי, על האירוע קשה, שאולי בעצם העמדה הזו שאת משמיעה, שאומרת, חברים, חברות, אנחנו חייבים תהליך מדיני שהוא בסוף יהיה פתרון. אולי זה בעצם כסות לכך שאנחנו לא רוצים להתעסק במה שקורה ביום-יום. כלומר, יש לנו באופק איזושהי תוכנית מדינית שאנחנו נצטרך להגיע. ואנחנו יודעות ויודעים שהרי זה לא יקרה היום, לפחות לא בממשלה הזו, לא נלך לשום תהליך. ואז זה גורם לנו אולי, פותר אותנו מלהתייחס ליום-יום. כי היום-יום שלנו עד הפתרון הגדול הוא כולל למשל בניות של מאחזים נוספים שמציקים כיום לפלסטינים. הוא כולל מכות שנותנים שוטרים בהלוויה. זו בעיה של היום, זו לא רק בעיה שהפתרון שלה יכול להיות עוד בהסדר הגדול. אתה צודק לגמרי. זאת אומרת, אין לי מה להגיד להגנתי. אתה צודק, ואני... אני חושב שמפלגת העבודה עוד שעושה את מה שהיא יכולה במסגרת היום-יום כדי שה... כן, כן, כן. אנחנו, תשמע, אני הגשתי את ההצעה לחלופה מדינית של נשים עושות שלום. הגשתי עכשיו הצעה להקמת נציבות שלום, שתהיה כמו במשרד המלל שעוסק בביטחון, משרד שעוסק במדיניות ובהסכמים מדיניים. אנחנו עושים הרבה בתוך מסגרת שהיא כמעט בלתי אפשרית. מסגרת, כמו שאמרתי בתחילת הרעיון, שיש לה ערך היסטורי משמעותי. אבל בסופו של דבר לא יהיה לאן לברוח. זאת אומרת, בסוף אנחנו באמת נגיע לאיזושהי פינה, אבל לא רק אנחנו, כולנו, שמאל, ימין, מרכז, סבתא שלי, כולנו בסוף נגיע לאיזושהי פינה. סבתא שלך זו ימין, אם אני זוכר מהתמונות שלה. כן, כן. אבל גם היא מתחילה להבין. סתם, את צוחקת. אבל בסוף כולנו נגיע לאיזושהי הבנה שאין דרך זולת הדרך המדינית. הפינים והשוודים הגיעו לזה, האנגלים והצרפתים, האלג'יראים. בסוף סכסוכים. אנחנו פה בשידור לא חותמים עדיין הסכם שלום. לסיום, חברת הכנסת מואטי, ב-28 לחמישי, שזה עוד כשבועיים, התאגדו למעשה רבים מארגוני השמאל, שגם היית נמנית עליהם בעבר, כמו שלום עכשיו, לפעולה של פירוק חומש, את תצטרפי אליהם. לצערי לא הייתי מספיק אמיצה כדי להימנות עליהם. אבל מה התוכניות שלהם? סליחה, אני... התוכנית בעצם אומרת, אנחנו עולים לחומש, לפרק אותה אם המדינה לא עושה את זה, זה מקום שהוא לא חוקי, אנחנו צריכים לעשות את זה.
כל מה שהם יעשו בדרך דמוקרטית במסגרת החוק מקובל עליי. חברת הכנסת אמילי מואטי, תודה רבה. תודה רבה, ישראל יקר. תודה, המשך מושב כנס קיץ נעים.